נדבר היום על הנס של חנוכה בפרט ועל ניסים בכלל. התעוררתי בימים אלה בהערה חדשה בהבנת המשמעות של נס. וזה מדבריו של רבי רוחם, המשגיח של מיר, זכרונו לברכה, בספר דעת תורה. זה כלי וענווהו. כך נאמר בשירת הים, כשעם ישראל נמצא בעיצומו של נס גדול של קריאת ים סוף. וברש"י כתוב, מה זה זה כלי? מה זה זה? מה פירוש המילה זה? אומר רש"י, וזה מהמדרש, בכבודו נגלה עליהם. והיו מראין אותו באצבע. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראו נביאים. ובמחילתה, כאן, עוד יותר. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל וכל שאר נביאים. לפי דעות מסוימות, יחזקאל גדול שבדביאו. כלומר, שבאותו נס שקריאת ים סוף, אפילו הפחותים שבעם, שפחה היא לא יהודיה, שפחה כנענית, היא זכתה לראות מה שלא ראה גדול שבנביאים. וכאן נשאלת שאלה מאוד גדולה. למה? אנחנו מבינים שלצורך יציאת עם ישראל מצרים צריך להתקיים נס. נס שהים ייבקע ובני ישראל יעברו בו והמצרים יטבעו בו. עד כאן הכל ברור. אבל מכאן ואילך סתום. פירוש. יש לנו כלל גדול שאין לו יוצא מהכלל. כלל מוחלט. שכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא לצורך ברא. אין אצל הקדוש ברוך הוא שום דבר מיותר. כלום. לא בעולם החומרי, לא בעולם הדומם, צומח, חי, מדבר, הכל. הכל בדקדוק ובדייקנות בחוכמה העליונה. גם בעולם הגשמי. כל איבר שיש לאדם או לחיה, וכל חלק שיש בצמח, הכל מיועד לתכלית מסוימת. לתפקוד שאותו יצור צריך. אם לצורך פרנסתו, מה יאכל, אם לצורך מגוריו, או לצורך תעופתו, וכדומה. כך בעולם החומרי. וכך גם בעולם הרוחני. דבר שני, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעשות ניסים. רצונו של הקדוש ברוך הוא שיתנהג העולם על פי הטבע בתוך מסגרת הטבע. אם נעשה נס, הוא נעשה לצורך. אבל לצורך מאוד מאוד מוגדר. לצורך מה נעשה נס? הוא נעשה לדברים מאוד מוגדרים. הוא לא נעשה מעבר לזה. אם כן, אם אנחנו נראה פרטים שמיותרים, תבוא לשאלה למה. למשל, יכולים אתם לשאול, נו, לא יכלו לצאת בני ישראל דרך היבשה? לקרוא את הים? תשובה, כתובה אחר כך. כדי שהמצרים יאנשו מידה כנגד מידה. מאותה שעה, לפני 82 שנה, שפרו החליט, כל הבן הילוד היורה תשליחו, התחייב שהוא יאנש במים. ואת זה גילה לנו יתרו. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. פירוש רש"י, שמה ששכנע את יתרו להאמין שהשם הוא אלוקים, במים חטאו ובמים נענשו. מידה כנגד מידה בדיוק. זה מה ששכנע אותו. דבר אחר לא משכנע. דהיינו, קריאת ים סוף התבקשה כדי שהמצרים יתבעו. זה אומר הצדק האלוקי.
אבל נשאלת השאלה, לשם מה צריך שיהיו מחזות נבואה? לשם מה צריך שאפילו אישה בדרגה כל כך נמוכה כמו שפחה כנענית, היא תראה מחזות רוחניים גבוהים יותר מאשר ראה יחזקאל? למה יש צורך בזה? ואם אין צורך בזה, הקדוש ברוך הוא לא עשה את זה. ואם עשה, הווה אומר שיש צורך ותועלת, נשאלת השאלה מה. ולא ראיתי מי שיעמוד על זה, עד שמצאתי הדברים כאן. אומר רבי ירוחם ככה, התשובה נעוצה באי הבנה אמיתית שלנו. לכאורה משייך המעשה מרכבה לעניין הדנס. האם שני דברים מתרחשים בו זמנית? גם קריאת ים סוף וגם מחזות נבואים, בלי קשר, בלי צורך, בלי תלות. אבל העניין בזה הוא כך, אין עניין הנס רק מעשה הצלה וישועה על ידי אופן של נס, אלא שדרך אגב מתגלה לפניהם נפלאות השם, לא כן הוא הדבר. אדרבה, עיקר הנס הוא התגלות כבוד השם, ועל ידי זו ההתגלות זוכים לישועות והצלות. כן, הוא אומר כאן חידוש גדול מאוד מאוד, ממש חידוש גדול. זווית ראייה שונה לגמרי מכפי שרגילים לראות את זה עד עכשיו. פירוש הדבר הזה, אומר רבי ירוחם, איך מתרחש נס? אז אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא אומר לטבע שישתנה, והוא משתנה. הוראה ישירה. אז כתוצאה מזה מתגלה כבוד השם בבריאה. שהקדוש ברוך הוא עשה נס, וכל האנשים מגיעים להכרה שהשם הוא אלוקים. כלומר, גילוי כבוד השם שהוא תכלית הנס, אגב, יודגש, תדעו לכם, תכלית של נס זה גילוי כבוד השם. מכאן המילה גם נס. נתת לך נס להתנוסס. נס זה דגל. הנס תכליתו יתגדל ויתקדש מרבה. אם כן, ההבנה הרגילה היא, מתבצע איזה נס, שינוי בגדירי הטבע, כתוצאה מכך מגיעים אנשים להכרה שנכון, יש בעל הבית לעולם, יש בורא שברא ועדיין שולט ומפעיל, ומתגדל שמו. טעות. המצב הוא בדיוק להפך. כשרצונו יתברך שיתבצע נס באיזה מקום, הקדוש ברוך הוא מגלה על המקום הזה, באותו מקום ובאותו זמן, אור ענק, אור עצום, וכתוצאה מגילוי כבודו יתברך מתבצע נס. זאת מהפכה חשיבתית. והוא ממשיך אפילו יותר מזה. ממשיך בחידוש עוד יותר גדול. וכעניין שמצינו בנתינת התורה, כי עיקר היה התגלות כבודו יתברך כאומרו, אנחנו אומרים בתפילה בראש השנה, אתה נגלית בענן כבודיך על הר סיני. ובהתגלותו יתברך זכו על ידי זה לתורה. כן, בדיוק ובניסים. כי עיקר העניין הוא התגלות כבודו יתברך בענייני דנס. ועל ידי התגלות הניסים זוכים לנס הישועה. וזה מה שמדייק רש"י, בכבודו נגלה עליהם. רוצה לומר, שגילתה לנו התורה כי התגלות נס קריאת ים סוף, הייתה התגלות התברך בכבודו ובעצמו יותר מההתגלויות שנגנה לכל הנביאים, עד שכל אחד ואחד ראה ואמר, זה כלי ואנביאו. ונבהר את הדבר. מה זאת כל הבריאה כולה? אנחנו אומרים, מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם. מה זאת הבריאה? שהקדוש ברוך הוא ברא. גילוי כבודו יתברך. כל הנברא בשמי ולכבודי, ברעתי ויצרתי ועשיתי. כל הבריאה כולה. גילוי כבודו יתברך.
זאת המטרה היחידה. איך זה מתגלה? בעזרת אותם חוקים שהקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי בראשית, כל מי שמתבונן בבריאה צריך להגיע להתפעלות עצומה, מכל פרח ופרח, מכל הלב והלב, מכל נשימה ונשימה, כל הנשמה תעלה ליה, פרשו חז"ל, על כל נשימה ונשימה. ובן אדם, כמו שכותב החזון איש באיגרת אמונה וביטחון, שיש לו באמת נשמה נקייה, ככה חי, ככה רואה, צריך זה אלוקי. לגילוי הזה איך קוראים? טבע. הטבע הוא הגילוי האלוקי שתכליתו להביא את האדם להבנה ולהכרה, כמו שאומר הרמב"ן בסוף פרשת בו, ברואיך אנחנו. כמו שראינו באריכות בשער הבחינה של חובת הלבבות. הטבע. לכן כתוב בספרים, בשאלה הקדוש מביא את זה, הטבע בגימטריה אלוקים, 86. מה זה אלוקים? בייר בעריכות בנפש החיים רב חיים מוולוז'ין, זה הופיע בהרבה ספרים, אלוקים זה בעל הכוחות כולם. אנחנו אומרים שהעולם בנוי היום כוחות טבע, כוחות טבע. זה לומדים בפיזיקה, בכימיה, בכל המדעים. כוחות טבע. אל, מסביר רב חיים מוולוז'ין, זה כוח. אלי הארץ, בעברית מודרנית אומרים אלי נפט, עוצמה. אלוהים זה רבים, כל הכוחות. אלוקים זה בעל הכוחות כולם. לכן אלוקים בגימטריה הטבע. כלומר, הטבע מבטא את רצונו יתברך במערך של חוקים. לכן כתוב בספרים שבמעשה הבריאה נאמר 32 פעם אלוקים. זה נקרא למדבט נתיבות החוכמה, שבהם אומר הפסוק השם בחוכמה יסד ארץ. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בחוכמה, ולמותם 32 נתיבות החוכמה, 32 פעם אלוקים. זה דין. דין זה חוק, חוק זה חוקי הטבע. השם הזה שמופיע בצורה הזאת, הוא מבטא את העולם של הטבע. עכשיו נבין את הפסוק בתחילת ספר שמות. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. מבארים הראשונים במקום, אבן עזרא, רמב"ן, מה פירוש הדבר? שלאבות הקדושים, אברהם, יצחק ואל יעקב, נעשו ניסים, ניסים בתוך הטבע. לא ניסים שוברי טבע, לא ניסים משני טבע, אלא בתוך הטבע, מה שקוראים נס נסתר. נס שמופיע בצורה של נס נסתר, זה נס שנקרא תחת שם של שין דלת יוט. ושמי השם, שם הוויה, יוט קי ואף קי, לא נודעתי להם. מסביר הרמב"ן, הניסים שאתה עומד לעשות, משה רבינו, עשרת המכות, הם יהיו נסים של שידוד הטבע, שבירת הטבע וריסוקו. זה מופיע תחת שם הוויה. הווה אומר, העולם נברא יוד קי ואף קי. זה שם המפורש. היה הווה ויהיה. ואלה ארבע אותיות שמקיימות את ארבע העולמות. כדי לשנות את הטבע צריך שוב שימוש באותו שם. לאבות הקדושים זה לא נגלה. אבל לא למשה רבינו זה עתיד להיגלות. אמנם, החרטומים מגיעים למסקנה מהר מאוד. דם, תפרדע, בכינים במכה השלישית, החרטומים מודים אצבע אלוקים הוא. פירוש, הם אפילו לא יכולים לעשות את זה כאילו, כמו שעשו אחיזת עיניים. החרטומים, שהיו אנשים חכמים מאוד, הם אומרים, רואים שיש כאן אלוקים.
זאת שבירה מוחצת של הטבע. דם, צפרדיה, קינים. הם גילו משהו מעבר להבנה שלהם. גם בשידוד הטבע יש דרגות. אצבע אלוקים. זה אומר כמות מסוימת של גילוי. נחזור עכשיו לפי ההסבר של רבי רוחם. שימו לב טוב. אותם ניסים של דם, צפרדי הקינים, איך הם מתבצעים? זה לא כמו שחושבים משהו נקודתי. באה הערה עליונה. הערה עליונה ששורשה בשם י' כ' ו' כ'. ההערה הזאת בכוחה לשנות את הטבע. כלומר, יש כאן גילוי. גילוי כבוד השם. הגילוי הזה מחולל את השינוי. זה עצר את המקום. ושמי השם לא נודעתי. יש תמיד גילוי של שין ד' י'. זה שם של שין ד' י'. למבינים זה מספיק. המבין רואה את הגילוי בתוך הטבע. אבל מי שאין לו ראייה כל כך טובה, צריך אור יותר חזק. אשל למה הדבר דומה. יש אדם יכול לקרוא עם נר, יש אדם לא יכול, צריך פנס. יש אדם לא מספיק, צריך אור גדול. זה הגילוי. מי שמבין, יש לו נשמה נקייה, הוא רואה כבודו מלא עולם, בכל צעד ושעל. שמיים מספרים כבוד כל. הוא שומע. הוא שומע את הסיפור. מי שלא שומע כל כך טוב, צריך מגבר קול. אלה ניסים. ניסים נסתרים. שין ד' י'. אבל באותה תקופה, חושך, חושך במצרים, רוחני, עבודת אלילים, עם ישראל שקם, אמתת, שערי, תומה. איך הם יחלצו משם? תך אור. אור פרושו גילוי. פרוג'קטור. זה גילוי של י' כ' ו' כ'. דם צפרדי הקדים. אבל גם בגילויים יש דרגות. זוכרים בגדה של פסח, שכתבו אותה תנאים, הרבה הרבה לפני תנאים, אנשי כנסת הגדולה, שחיברו כל התפילות וכל הברכות, כמו שהתבאר ברמב״ם. אומרים שם בעלי האגדה, שהנס של קריאת ים סוף היה פי 5. למה? היד הגדולה. והיער ישראל את היד הגדולה. אם לפני כן נאמר אצבע, בקריאת ים סוף יד, היד היא פי 5 מאצבע, 5 אצבעות. זה לא סתם יד, היד הגדולה. כלומר, הם מפרטים שם, בהגדה, הנס של קריאת ים סוף הוא בעוצמה הרבה הרבה יותר גדולה, אדירה, מאשר עשרת המכות. איך זה מתבצע? זה מה שהוא הסביר כאן. הגילוי שהיה בקריאת ים סוף היה הרבה יותר גדול. ואז, השפחה שראתה זה לא דבר מנותק מהנס. אלא, כדי שיהיה נס צריך גילוי אלוקי גדול. הגילוי האלוקי הגדול הזה ראתה אותו גם שפחה על הים. משל למה הדבר דומה? אתן לכם דוגמה. הולך אדם עם נר בחוץ, רק הוא רואה. הולך עם פנס קצת יותר מהיר. מי רואה? עוד שני אנשים על ידו. לא מספיק, מביא פרוג'קטור. מי רואה? עוד 20 איש. לא הביאו את זה בשבילהם. אני מחפש משהו, לא מוצא, צריך להביא פרוג'קטור. אז רואים עוד 20 אנשים. נר לאחד, נר למאה. לא מספיק. עכשיו נביא נור. יש דבר כזה זורקים ממטוסים. תאורה באוויר. נורים. זה נותן אור חזק חזק מאוד. יראו את זה עוד 1,000 אנשים. לא בשבילהם הביאו את זה, אבל זו תוצאה, אין ברירה. יש משהו עוד יותר גדול מזה.
פצצת אטום. פצצת אטום יותרת 5 מיליון מעלות. יוצרת אור שמי שמסתכל עליה אני עיוור. אסור להסתכל, כמו על השמש, כי יש ליקוי חמה. אסור, רק עם כוכית מפויכת. אז כשזורקים פצצת אטום נהיה אור ענק, עצום. אז בן אדם חושב, רגע, עשו לי תאורה בלילה, איזה כיף. זרקו פצצת אטום בשביל שאני אוכל לחפש כאן את המפתח שנבד לי. לא. הם לא התכוונו לאור, אבל אי אפשר לצרוק פצצת אטום בלי שהיא מהירה. אותו חום יוצר אור. זאת לא הייתה המטרה, אבל אי אפשר אחרת. אותה פצצה, אותה טמפרטורה אדירה של 5 מיליון מעלות, היא גורמת כתוצאת לוואי. נחזור כאן. יש גילוי אלוקי. הגילוי האלוקי, כדי שיבקע הים, הוא חלון בקטגוריה מאוד מאוד גבוהה. כלומר, כאן באותו אזור, יש שפע רוחני אלוקי אדיר. וזה כל כך חזק שאפילו עיוור יכול לראות. שאפילו שפחה יכולה למשש את זה באוויר. זה הפשט. הפשט חדש לגמרי. והאמת שאחר כך מצאתי את זה שזה כתוב במדרש מפורש. כאן במדרש רבה, שמסביר מה התרחש בקריאת ים סוף. וכאן אנחנו יכולים לבנות להבין את התהליך של נס, את הדרגות של נס. כאן פרשה כף א', שמות, מספר המדרש ככה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה הרם את מתך. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי שיקרא את הים ושא את הים יבשה, והרי כתוב בירמיהו אשר שמתי חול גבול לים, והרי נשבעת שאין אתה קורא לעולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא קראת מתחילת התורה, מה כתיב? ויאמר אלוקים יקבעו המים, אני שהוא התנתי עמו. כך התנתי מתחילה שאני קורא. זה בסדר. מתי שבראתי את הים, סיכמתי איתו שיבוא היום והוא יבקע. מיד שמע משה לקדוש ברוך הוא הלך לקרוא הים. כיוון שהלך לקרוא את הים, לא קיבל עליו להיקרא. אמר לו, הים, מפניך אני נקרא, אני גדול ממך. שאני נבראתי ביום השלישי, ואתה האדם נבראת ביום השישי. אז מי צריך לשמוע, הצעיר לזקן או הזקן לצעיר? אני יותר מבוגר ממך. צירי פקודה. צירי פקודה. כיוון ששמע משה כך, הלך ואמר לקדוש ברוך הוא, אין הים רוצה להיקרא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן ימינו, על ימינו של משה, שנאמר בישעיהו, מוליך לימין משה, מיד ראה, הים לקדוש ברוך הוא ברח, שנאמר הים רע וינוס, משורים בעלל. מה רע? כתוב בסוק, הים רע וינוס. מה כל כך יכול להפחיד ים? מה יכול להפחיד ים? ים זה כוח אדיר. ראיתם מה עשה צונאמי אחד קטן? גמר בניינים, גמר הכל, כלום, מה זה ים? חד? הים רע וינוס. מה רע? אלא שראה לה הקדוש ברוך הוא שנתן יד ימינו על משה ולא יכול לעכב אלא ברח. אתם שומעים גילוי, זה בדיוק הדברים. ראה הים, ראה גילוי. מה הוא ראה? גילוי כבוד השם. באיזה עוצמה? בעוצמה של יד, לא של אצבע. אמר לו משה, מפני מה אתה בורח? לפני כמה דקות אתה שרף את הפקודה, מה קרה עכשיו? אמר לו, הים, מפני אלוקי יעקב, מפני יראתו של הקדוש ברוך הוא. הדברים כתובים מפורש. לא שקודם יש נס ואחרי זה גילוי כבוד השם.
כדי שיהיה נס יש קודם גילוי כבוד השם. ושיש גילוי כבוד השם, הבריאה משתנה מעצמה. הבריאה משתנה. אז יש גילוי של אצבע כביכול, זה מספיק לעשות דם צפרדע הכינים. זה היה מספיק ההצלת הסמכות שקיבל משה. משה, כדוי וחוטה לו את המטה, אמר לו, עם המטה הזה תעשה את הניסים. אבל המטה היה חקוק, כתוב בספרים הקדושים, הדש נצח באחיו. הראשי תיבות של המכות מושכים בסדר. זה היה חקוק. כלומר, על ידי המטה, הקדוש ברוך הוא הציל כאן את הסמכויות שכל אלה צריכים להישמע. וזה השינויים שהיה. זה הגילוי כבוד השם. גילוי. עכשיו, בים סוף זה לא הספיק. מה שהרים את המטה, הלך בעצמו, הים הוא יותר חזק. לשנות ים, שים יבקע, והמים להם חומה, מימינם ומשמאלם, צריך מהלך אחר. לא מספיק כנר, ולא פנס, ואפילו פרוג'קטור. צריך פצצת אטום. באותו משל שדיברנו. צריך פצצת אטום. צריך גילוי כל כך חזק, ששום דבר לא יכול לעמוד בפניו. הגילוי הזה הוא ימין השם, עושה חיל. ימין השם רוממה. הקדוש ברוך הוא שיט ידו, מה פירוש שיט ידו? זה הכל דברים עמוקים מאוד. פירוש גילוי כבוד השם כל כך גדול, שאותו טבע של אוקיינוס, של ים, ברח. את הגילוי הזה גם השפחה רואה. זה לא נעשה לצורך חיצוני, זה בלתי אפשרי בלי זה. אותם מחזות שהשפחה ראתה, היא עשתה את הקריאת ים סוף. שוב, כל מה שנברא לצורך נברא, לא יכול להיות אחרת. זה המהלך של הדברים. עכשיו נבין גם את המשך. אומר המדרש, כיוון שהרים משה ידו על הים, נבקע שנאמר ויבקעו המים. אינו אומר ויבקע הים, ויבקעו לשון רבים. המים לשון רבים. למה לא כתוב ויבקע ים סוף? אלא ויבקעו המים. מלמד שכל המים שהיו בכל המעיינות ובבורות ובכל מקום נבקעו, שנאמר ויבקעו המים. וכן בשעה שחזרו, חזרו כל המים, שנאמר וישובו המים, לא וישוב הים. פירוש הדבר. באותו רגע שנקרא ים סוף, נקרא באמצע גם האוקיינוס האטלנטי, האוקיינוס השקט, כל הנהרות, הנילוס, האמזונס, המיסיסיפי, הוולגה, כולם נקראו. אפילו הירקון. אפילו הבורות, הבור, שיש בור מים, פתאום נהיה באמצע סדק. באמצע בור, מים עמדו בצד ימין וצד שמאל. שנאמר ויבקעו המים. המים בכל הטבל פתאום התפתלו באמצע. שוב, למה זה? לשם מה צריך את זה? אז האמת, כששמעתי בשעתו הסבר ממורי ורבי רב חיים שמואלביץ, זיכרונו לברכה, ראש שיבת מיר, הוא הסבר את זה ככה. על פי כלל גדול. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בבית. בבית פירושו שיש שתי אפשרויות כל הזמן, לבחור בטוב וברע. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. זה נקרא זה לעומת זה עושה את המלוקים. יש לאדם בחירה יום יום ושעה שעה, להתפלל או לא להתפלל, להניח תפילין או לא, לאכול כשר או לא, עד כדי כך להאמין שהשם הוא אלוקים או לא. זו תכלית הבריאה. זה לא דבר נספח. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, כדי שתהיה בחירה חופשית. אם יש בחירה חופשית, והאדם מחליט על פי שכלו ורצונו ולבבו, שהשם הוא אלוקים, הוא לשמור מצוותיו, זה לא נעמה דכיסופה. זה נקרא עבודת השם אמיתית. הוא יכל לבחור ברע. אבל אלו רבותיי,
לא יכל האדם לבחור את דרכו, הוא נאלץ, זה לא בחירה חופשית. אצל רודנים בכל מקום בעולם, יש מחנות ריכוז, יש מחנות כפייה, יש מחנות עבודה, בן אדם גם בעיר האמת מפחד. אם הוא לא יצא מה שאומרים, לא יארגו אותו, יתפסו אותו, כלום. זה לא בחירה חופשית, זה דיקטטורה. כשעומד שוטר, והאדם לא חוצה באור אדום, לא מגיע לו על זה שכר. כשנוסעת ניידת, כל הנהגים ילדים טובים, אף אחד לא עובר את המהירות המותרת. לא בגלל שהם שומרי חוק, כי הם פוחדים. הווה אומר, צריכה להיות בחירה חופשית בכל זמן. זה הפירוש. מה רבו מעשיך השם? מה גדלו מעשיך השם? גם גדולה וגם הרבה. עד שכל אחד, כל אחד בר דעת, יכול להגיע שהכרה של השם אלוקים. אם כן, נשללה הבחירה החופשית. מאוד עמקו מחשבותיך, עד בעומק של הבורא יתברך, שאדם יוכל להמשיך לבחור דרכו, ולמרות כל פילי הבריאה להגיד מקרה. בתקופת אריסטו להגיד שחומר קדום. בתקופה המודרני שזה מפץ גדול, שזה אבולוציה וכדומה, כל הסבירי הכפירה, מה זו מעולם. איזון חייב להיות. עכשיו אמר רב חיים ככה. תארו לעצמכם, ים סוף נבקע, והמים להם חומה מימין ומשמאלם, וכל הנפלאות הגדולות שהיו שם. האם יכול בן אדם אחד בעולם להגיע לכפירה? בטח שלא. רואים בעליל, הנה בא נביא השם, הנה בא משה רבנו, בתזמון מדויק ונפלא, העם שלו עובר בים, בתזמון מדויק מדויק, הים נסגר בדיוק כשהיהודי האחרון יוצא, והמצרי הראשון מגיע. יש עוד ספק, שהשם הוא אלוקים? אבל ונראה מי יכול לבקוע את הים. לא החרטומים ולא איש בעולם, לא היה ולא יהיה. כל העולם היה לוקח את האלילים וזורק אותם לים. אסור שיהיה דבר כזה. אסור. הכופרים, אני מכיר הרבה, לצערי, אתם מכירים עוד יותר. הם חושבים שהם כופרים בגלל שהם רוצים. הם לא יודעים שהקדוש ברוך הוא בונה כל כך הרבה תחכום כדי שהם יוכלו באמת לכפור. כלומר, איזון. איזון שלטוני בין הטוב והרע. אם כך, שימו לב טוב. ברגע שנבקיעו כל המימות שבעולם, אטלנטי, שקט, מיסיסיפי, אמזונס, מה אמרו כולם? אין שום קשר לקריאת ים סוף ולעם ישראל. זה כנראה אירוע קוסמי קוראים לזה. לא יודעים בדיוק למה. אולי בגלל הכוכבים, אולי משהו מתחתית כדור הארץ, איזה תופעות. והראיה, גם במקומות הכי שוממים, נבקע נהר ונבקע ים. תסביר לי למה. אם זו אמנם בשישה עם ישראל ינצלו, למה צריך לבקע מסיסיפי והירקון והירדן והמזונס? למה אצלי בבית, הבור בחצר נפקע המים פתאום? מה זה קשור לעם ישראל? תסביר לי. אלא מה? משה היה איש מדע דגול, חכם גדול, והוא ידע את הכוחות, הקדים את תקופתו מה שנקרא, הוא ידע שברגע מסוים זה יתרחש, הוא ניצל לזה לעבור את הים. כמו שאסטרונומים יודעים לקבוע היום בדיוק בדיוק מתי יהיה ליקוי חמה. אבל על הדקה והשנייה. מתי יהיה ליקוי חמה, מתי ליקוי לבנה, מתי הוא יתחיל, מתי הוא ייגמר, באיזה מקום בכדור הצירה אותו, ראיתם אולי, איך הם יודעים? יודעים. משה ידע גם. והעוד והמופת שנפקעו בכל מקום שבעולם. ככה הדביר רב חיים. כדי שתישאר בחירה חופשית. זה מהלך אחד. אני חושב שעל פי הדברים של רבי רוחם, ניתן להסביר מהלך בדיוק הפוך גם. הסביר בדיוק הפוך. וזה אומר ככה. כמו שדיברנו. שיש פצצת אטום ממילא
הכל נמס, בניינים, ברזלים, כבישים, בחמש מיליון מעלות לא נשאר כלום. פירוש הדבר הזה. הגילוי האלוקי של דם, של צפרדע, היה נקודתי, מקומי. אז הספיק שהצפרדעים של מצרים רק קפצו בתנורים. לא הצפרדעים של צרפת ולא של איטליה. וכך ביתר המכות. הגילוי האלוקי של שינוי הטבע, של שם הוויה, הוא היה נקודתי, וזה הספיק שבמצרים כל המים נהיו לדם. לא בסודן ולא במרוקו. אבל כמו שדיברנו מקודם, כדי שיתרחש נס ברמה אחרת של פי חמש לפחות, אולי יותר. פי חמש אולי יותר. צריך להיות משהו כלל ארצי. זו תוצאה. משל למה הדבר דומה. אם אני עכשיו אתן כאן מכה, שומעים את זה כאן בכל החדר, ואם תשימו חיישנים, סייסמוגרף מה שקוראים, חיישנים של תנודות, כאן בעוד 10 או 20 מטר אתם תרגישו את זה. ולא יותר. אם עכשיו אני אזרוק טונה, נרגישו את זה אולי קילומטר, הזעזוע של כדור הארץ. אם אנחנו נפצץ פצצה של 20 טון TNT, אתם תשימו סייסמוגרפים, תרגישו את זה גם במרחק 10 קילומטר. כדור הארץ רועד, האדמה. אבל אם יש רעידת אדמה, מרגישים את זה כמעט בכל כדור הארץ, לפחות אלפי קילומטרים. וברמה מלאכותית, כשמפוצצים פצצת אטום, מרגישים את זה אלפי קילומטר. ככה הסוד נחשף. כי האמריקאים עוקבים אחרי הרוסים, הרוסים אחרי האמריקאים, אם הם אומנם עושים ניסויים גרעיניים תת-קרקעיים. איך הם סייסמוגרפים? למה? ואיך? הפירוש הוא, נוצר הדף כל כך חזק שהוא חייב להיות בכל מקום. אתה לא, אם הם יכלו לנטרל את זה, הם היו עושים את זה בכל מחיר, ככה היו להם סודות. עכשיו אין סודות, הכל נחשף. פירוש, זה לא יכול להיות אחרת, או שאתה מפוצץ או שלא יודעים. אם אתה מפוצץ, ידעו. אתה לא יכול לפזם לי שלא ידעו. זו תגובה, זו תוצאה. במשל, מה הנמשל? אם היה צריך להיות נס גדול, אם הייתה צריכה להיות קריאת ים סוף, אותו גילוי אלוקי אדיר, הוא יבקע את כל המים שבעולם. כמו שאותו גילוי אלוקי אדיר גרם להיגלות כל כך גדולה, שאפילו שפחה ראתה. כי אי אפשר היה אחרת. וכך אנחנו יכולים לראות דוגמה נוספת. כתוב במדרש, בראשית, פרשה נון ג' סיף ח', כשקרא הנס לשרה אמנו וילדה את יצחק, צחוק עשה לי אלוקים. למה? אומר המדרש, בשעה שנפקדה אמנו שרה, הרבה הכרות נפקדו אמה, הרבה חרשים נתפקחו, הרבה סומים נפתחו, הרבה שוטים נשתפו. כלומר, זה לא היה רק לה. וכאן באמת שאלה מאוד קשה. אלוקים הבטיח לאברהם שלו בן, והקדוש ברוך הוא עשה בשביל זה שינוי גדול. א', לקח את היוד ממנה, נתן ה' לאברהם ואילה. כי ה' זה תאות המסוגלת ללידה. תראה כתוב בספרים. ולכן לכל האמהות היה ה' בשם שלה. שרה לא היה לה, היא קיבלה. היחידה שלא היה לה זה רחל, אין לה ה' בשם שלה. והיא לקחה אותה מהשפחה שלה מבילה. שהיה לה שניים. זה פירוש ויבנה אני ממנה, מהאי שלה. זה, כי דיברנו פעם, באי ברא את העולם הזה וביו את העולם הבא. העולם הזה זה קיום, זה הולדה, בלי הולדה אין עולם. הקדוש ברוך הוא העלה את אברהם מעל הכוכבים,
זוכרים את רש"י? ואמר לו, אברהם לא מוליד, אברהם מוליד. אז בסדר, מגיע לו. אחד היה אברהם. משם כך צריכות ללדת עוד אלפי אלפי נשים מכל העולם, וסומים ונכים, כל המחלות מתרפות? למה? מה קשור אחד לשני? לפי המהלך של רב חיים, לכונם לך זה הוסבר. כי אם לא, כל העולם יחזרו בתשובה, יגידו הנה, נס גלוי, אישה בת 90 לא נשמע דבר כזה שתלט. ולא זו בלבד, אפילו רחם לא הייתה לה. אסור שיהיה נס חד משמעי, אסור. זה ישבור את הכללים. כללי המשחק, מה שקוראים. הרע יאבד את הקלפים שלו. צריכים לדאוג לאיזון, fair fight. משחק הוגן ומאבק בין טוב לרע. אי לכך, ברמה עולמית, כולם אמרו, מה זה קשור לאברהם, אלוקים, בן אדם טוב, שומר מצוות, מוסר נפשו לעבודת השם, בכלל, עובדה, עובדה, בוא תראה. נולדו אלפים, נהיו איש, כנראה היה איזה מזג אוויר, לא משנה, כל אחד יסביר את זה בין לפי אסטרולוגיה, בין לפי כוחות פיזיים, לא משנה מה, יש איזה תופעה, אולי פעם חוקרים ידעו אותה, אבל אתה חושב לא קשור. ואפשר להסביר את זה גם לפי דרכנו, לפי מה שביא רבי רוחם. כדי שאומנם יתקיים שינוי כזה גדול בטבע, נכון אלוקים שינה את הדברים, אבל תכלס איך זה מגיע לעולם? כדי שיווצר אותו מצב חד פעמי, שאישה בת 90 תלד, צריך הכנת תשתית. זה האותיות, השינוי, אבל תכלס איך מגיע השפע? כמו שכאן הכינו תשתית. הכינו בתוך הקיר צינורות, השחילו בתוך הקיר חוטים, אם לא, לא יבוא חשמל. תכלס, איך הזמן מגיע? צריך להזרים אותו מאיזה מקום. אם החוטים לא יהיו מספיק עבים, הם יישרפו. החוטים נבנים בהתאם לרמת האמפר, רמת המתח שאתה רוצה להכניס, כמות החשמל. ואם רוצים להגביר, צריכים להביא חשמלאי להחליף את החוטים או להוסיף חוטים. כל האותיות שהקדוש ברוך הוא שינה זה פירוש החוטים, אבל עכשיו צריך לבוא הזרם. אז אותו שפע חייב שיבוא על כולם. כי יש גילוי, והגילוי כולם מקבלים אותו. עוד מהלך, הפוך לגמרי. הוא מוסיף עוד יותר. שאפילו אותו אירוע חד פעמי בהיסטוריה, חד פעמי, זה נקרא מתן תורה, שלא היה ולא יהיה כמותו, כל מה שאנחנו קראנו קולות וברקים וענן ופרחה נשמתם ויחיים מיומיים, זה תוצאה של הגילוי. היות שהיה גילוי כל כך גדול, אז ממילא באה התורה. לא שיש מתן תורה ויש כביכול עוד פעולות מסביב של קולות, ברקים וענן, גילוי כבודו התברך בצורה כל כך גדולה שפרחה נשמתם. לא. הגילוי זה היה מתן תורה. וכל מה שמסביב אלה אפקטים נלווים. הם תוצאה מוכרחת מכל זה. מוכרחת. ולכן כל העמים כולם שמעו וחרדו בקריאת ים סוף. העולם רעד. וכמו שאומר רש"י מתחילת ספר דברים, אם היו נכנסים מיד לארץ ישראל, לא יצריך לא מלחמה ולא חרב ולא חנית, כי כולם, חיל לחס, עד נבלו אלופי אדום, אלי מואב חזה מורד, כולם, שאלו, ממה? מקריאת ים סוף, זה שירת הים. כל העולם רועד, כל העולם משתנה, נערות נפקעים, מה, מה, מה קורה כאן? אמרו, המבינים, זה בשביל עם ישראל. יש להם גילוי אדיר. כתוב בשעה שהיה מתן תורה, כל העולם רעד. וכל האומות נזעקו, נזעקו אצל בלעם. אמרו לו, מה, אולי הוא הולך לחרב, תשמע. העולם כמו תזזית. אמר להם, לא, לא, לא. זה אלוקים נגלה לבנה ולתת להם תורה. זה אמר בילו. מה פירוש? כל העולם אותו וולטאז', אותו מתח, אותו גילוי אדיר, חד פעמי. אם המשלתי לכם פצצת אטום, זה לא פצצת אטום, זה מימן, זה אלף מימן.
ברמה של המשל והנמשל. העולם מתרסק, כי העולם לא בשל לקבל גילוי כזה גדול, ולכן פרחה נשמתם. אחרי כל דיבור ודיבור שהקדוש ברוך הוא אמר, צריך לתת להם נשמה חדשה. כמו שדיברנו כאן, אם תזרימו מתח חזק, או שהחוטים יישרפו, או שיש פקק ביטחון, הוא יכבה את החשמל. תדליק עוד פעם, אתם מכירים שיש קצר, אתה מדליק, הוא קופץ, מדליק, קופץ, מדליק, קופץ. כי זה לא בשל לקבל את זה. אז או שישרף או שיתחבא. פרחה נשמתם, יחייני מיומיים. זה גילוי. עכשיו נבין מה זה המהלך של הנרות של חנוכה, נס. הקדמנו את כל זה להבין, הסבר חדש מה זה נס. מוסיף כאן רבי רוחם עוד קטע, והוא מאוד מאוד חשוב. בדרך כלל מבינים, היה נס, הלך. שבוע המים נהיו דם, נגמר. שבוע הכינים, נגמר. לא! הוא ממשיך. זה לא כמו אדם שעושה כלי, עם גמר המלאכה מסתלק. לא כן הוא, במעשה נס. הקדוש ברוך הוא אינו מסתלק כלל לעולם. כל עניין של נס הוא גילוי. התגלות שמו יתברך על ידי הנס, כלומר, שנתגלה לפנינו שם השם. אותו שם, שאנחנו חושבים זה לא מוחשי, זה הדבר המוחשי היחיד בעולם, זה שמותיו יתברך. השם אחד ושמו אחד. זה המציאות. כל העולם זה דמיון. כל העולם, עצים, אבנים, כוכבים, גלקסיות, זה גילוי משמות אלוקים. אז שיש נס זה גילוי, זה מציאות בעולם. ובמידה שמתגלה, כן, לפי הנשאר לעולם שם השם. התגלות איננה לשעה. כי עם נתינת אלוקות לדורות לעולם. מה פירוש? אבוש נתינה של דברי מוכנים. אתה יכול לשאול מה זה נתינה. אנחנו יודעים מה זה נתינה של כסף, של זהב, של מכונית, של שולחן, דבר, נותנים. מה זה נתינה דבר אלוקי? אומר רבי ירוחם, אני אתן לכם משל. יש מדרש שכולכם מכירים. אומרת הגמרא מצכת שבת דף יהוד עמוד ב'. אמר הקדוש ברוך הוא, מתנה טובה יש לי מבית גנזי, ואני מבקשה להתנה לישראל. שבת. כלומר, השבת, מיום שברא אותה הקדוש ברוך הוא, הייתה בכספת. יש אצל הבורא יתברך כביכול אותו מושג של בית גנזי. כמו אצל בשר ודם, להגיד, אבא אחד לבן, תשמע, שמרתי לך עשרות שנים איזה יעלום. זה בשבילך. אני מלך, זה, אתה בן של מלך, כך אין יעלום כזה. קוראים לזה יעלומי כתר, מי שיודע. בכל ארץ יש יעלומים שאין ארוך להם. אז זה היה. אותו דבר אומרת הגמרא מסכת שבת זה אצל הבורא יתברך. יש אצל הבורא בכספת מציאות, מה זה שבת? זה מציאות רוחני. כן, נשמה יתרה. אינו דומה זיף פניו של אדם בשבת ליום חול אומרים חז"ל. ומי שמתבונן רואה את זה. רואה את זה. עם מקדש שבי. כלומר, יש מצב של נתינה. ובכן, הגילוי הוא נשאר. כן כאן, הקדוש ברוך הוא נותן אלוקותו יתברך על ידי הניסים. כמו כן הוא העניין בכל האותות והמופתים שבמצרים שהתגלה השם יתברך, היה להם שם השם לתמיד. כלומר, כל גילוי, כל נס הוא נשאר. זה עולם אחר אחרי הנס. ושאבתם מים בססון, יש מה לשאוב. ואני יוסיף, שזה שבעתיים באותו מקום. בוא נחזור לאפקט. העולם אחרי פצצת אטום הוא לא אותו עולם, הוא מלא רדיואקטיביות, לדוגמה. אבל באותו מקום, בכלל קטסטרופה, הכל נמחק. נחזור. זה משל ונמשל להעביר לקרב ולחוש. מה זה גילוי? הרמח"ל, בספר דרך השם, כותב כך. כשהוא מדבר על הזמנים, יש לו שם מאמר שלם על הזמנים, אז הרמח"ל כותב, יש עוד עניינים מיוחדים לכל זמן מזמנים אלה כפי עניינו. שורש כולם הוא סדר שסדרה החוכמה העליונה,
שכל תיקון שנתקן ואור גדול, אתם שומעים את הביטויים אצל רמח"ל, אותם ביטויים, אור גדול שאיר בזמן מהזמנים, בשוב תקופת הזמן ההוא, יאיר עלינו אור מעין האור הראשון. ותחודש תולדת התיקון ההוא במי שקיבלו. זאת אומרת, כשקורה נס, כשקורה חג, כשיש מציאות רוחנית, היא חוזרת על עצמה. זה לא נעלם, זה לא נעלם. והנה על פי זה נצטווינו בחג הפסח בכל העניינים של יציאת מצרים. כי, לדוגמה, בהיות התיקון ההוא תיקון גדול מאוד, שנתקנו בו, כמו שזכרנו למעלה, הוקבע שבשוב תקופת הזמן ההוא יאיר עלינו אור מעין האור שירז. ותחודש בנו תולד את אור התיקון. על כן התחייבנו באותו העניינים. הבנתם? אותו אור שבא פעם הוא לא נמוג, הוא לא נעלם, הוא נמצא. אבל לכאורה כאן שאנחנו רואים, זה כאילו שהבורא יתברך נותן עוד פעם אור חדש באותו חג, כך פשטות הלשון של הרמח"ל. אבל הרב דסלר במכתב מליהו העמיק בזה עוד יותר. הוא אומר בשם רבו. בחלק ב' עמוד 21 הוא אומר ככה. כבר ביארנו שלא למזיכרת אנו חוגגים את המועדים, זה לא סנטימנטים, אלא חוזרים אנו בהם לתוכנם המקורי, לאותה תקופת הזמן שנשפעת גם עכשיו כי בעת ההיא. אמר מורי ורבי, זכר צדיק לברכה, אמר מורי ורבי, הרב הירש ברוידה זצ"ל מקלם, תקשיבו טוב עכשיו השאלה, כי לא הזמן עובר על האדם. אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים כאן. הנה היה בוקר, נהיה לילה. עבר עלינו יום. עברה שנה. אלא האדם נוסע בתוך הזמן. למשל, בשבת הראשונה כאילו נקבע התחנה ששמה שבת. ובכל שבוע ושבוע מגיע האדם לאותה תחנה עצמה, ממש אותה השפעת קדושה עצמה של שבת בראשית, וכן במועדים. בכל שנה ושנה חוזר האדם מגיע לתחנת גאולת מצרים, אשר בזמנו אפשר להשיג השפעת הגילוי של חירות, זמן חירות ממש, ועומק הדברים. כדור הארץ מסתובב, נכון? כמה זמן לוקח לו? שנה. זה שנה. הוא מסתובב סביב השמש ברמה גיאופיזית, שנה. כל שנה אתה חוזר לאותו מצב, גיאופיזי. לכן המלאכים עשו קו לאברהם, אמרו לו כעת חיה או לשרה בן. אתם זוכרים ברש"י, שרת לו לקיר, שהשמש תגיע לכאן. השמש נמצאת כל שנה באותה נקודה רק פעם אחת. סיבוב. אותו דבר ברמה רוחנית. יש מציאות של אור. אותו אור. למשל, עכשיו אתם תצאו החוצה כאן. אתה נמצא בחושך, אתה עבר על יד החלון בעליך האור שיוצא מכאן. תחזור עוד פעם, יבוא עוד פעם האור. אך חלפת עליו, האור מאיר. אז הבורא יתברך עשה הערות. יש הערות שנבראו מעצם הבריאה. יש שהגיעו בזמן מסוים. שבת הייתה סגורה בכספת. במרן הסתוו על השבת. עוד לפני הר סיני, עוד לפני מתן תורה, במרן. כלומר בשבת נפתח חלון נוסף של אור מהכספת. אז בכל שבוע אתה חוזר לאותה נקודת הערה. יש הערת שנתית של פסח, סוכות וכדומה. הפירוש אותו גילוי נשאר ואתה חוזר עליו ביתר עוצמה. נגיע עכשיו לחנוכה. הדברים כשאנחנו מדברים זה דברים מאוד חדשים וצריך הרבה זמן לחשוב להסתגל לרעיונות. זה ראייה מחודשת לגמרי. בספר הרוקח, זה כתב אחד מגדולי הראשונים לפני 850 שנה. שהוא אחד מראשוני אבות
הקבלה של אשכנז, שכל דבריו, כל הראשונים מתייחסים אליו בעירת כבוד, ממש מהלך השם, ספר הרוקח. כתוב ככה בהלכות חנוכה, מדליקים בחנוכה 36 נרות. אחד ועוד שתיים ועוד שלוש ועוד ארבע, הטוטל של כל הנרות, כל הנרות ביחד, זה 36 נרות. כן? ביחד. למה? מה זה למה? שמונת ימי חנוכה, וכל יום מוסיף והולך, 36. לפי שבחנוכת העולם נתן אותם אלוקים ברכי השמיים לעיר. כדאית בפסיקת הרבתי, אותה אורה שנשתמש באדם הראשון הייתה 36 שעות. ובהמשך דבריו כתב, למה 36 נראות רמז ללמד וף שעות ששימשה האורה במעשה בראשית. וירא השם את האור כי טוב, על האות ת', זאת האות פעם ראשונה שמופיע ת' בתורה, זה ת' הראשונה. שאם מסמלת את המילה טוב, יש עליה ארבע תגים. למה? כי ארבע פעמים ת' הם למד וו. כדמג למד וו שעות ולמד וו נרות. והמקור לזה זה בתלמוד ירושלמי ברכות פרק ח' הלכה ה'. רבי לוי בשם רבי זרע, 36 שעות שימשה אותה האורה. כן, הקדוש ברוך הוא ברא בריאת העולם אור. יאמר אלוקים יהי אור. ביום רביעי ברא הקדוש ברוך הוא את השמש והירח וכוכבים. ומה עם האור הראשון? אומר רש"י גנזו. אור של בריאת העולם, אדם רואה בו מסוף העולם ועד סופו. ראה אלוקים שהרשעים יכולים לנצל אותו לרע, רואים מה בכיסים של השני, מה בבית של השני, כמו רנטגן כזה, יותר מרנטגן. ורשעים ינצלו את זה לרע, עמד וגנז אותו. כמה שעות הוא בכל אופן היה? ראשון, שני, שלישי. כמה זמן? כל יום חצי. ויקרא אלוקים לאור יום ולחושך קרא לילה. תעשו חשבון, 12 שעות כפול 3, 36. כלומר מרומז כאן בספר הרוקח שהנרות של חנוכה יש להם קשר לאור הגנוז. מרומז כאן שלאורות לנרות של חנוכה יש קשר עם האור הגנוז. מה הוא? יש ספר שכתב גדול תלמידיו של רב חיים מוולוז'ין, גדול הדור הראשון של תלמידי וולוז'ין, גדול הדור היה, קראו לו רבי דוד טבל, שהוא חיבר את הנחלת דוד שיש לנו כאן על בבא קמא, בעל התורה כולה. אז יש לו גם ספר של דרשות. בספר בית דוד, זה נחלת דוד, יש לו ספר דרשות שנקרא בית דוד. בדרוש בית הוא כותב ככה, היות כי עניין מצוות הדלקת נרות המנורה, בלי ספק כי היא מכוונת מול שפע אור הגנוז, אשר כלול בו עומק חוכמת אור התורה. כמאמר חז"ל במדרש, חמש פעמים אורה כתוב בפרשה זו. שהקדוש ברוך הוא בורא את האור כתוב חמש פעמים אור. למה דווקא חמש? כנגד חמישה חומשי תורה. הלא כנר מצווה ותורה אור. הלא התורה קדמה לעולם. אם כן, זה קשור לזה. לזה אמרו, הרוצה להעשיר יצפין, הרוצה להחכים ידרים. שולחן בצפון, לכן צד צפון זה שפע כלכלי. מנורה בדרום, דרום שבע רוחני. הנה מבואר מדבריהם, כי עניין המנורה הוא להשפיע עלינו שפע חוכמת אור התורה. שר הוא אור הגנוז שגנזו הקדוש ברוך הוא בתורה. והכוונה, שאלים פנימיותו, פנימיות כוונתה ועומק סתריה בתוך סיפורים המוניים ומצוות מעשיות התלויות בגשם. התורה, כל ספר בראשית, שמות סיפורים. והשאר,
מצוות, אבל גשמיות, תפילין, ציצית, שופר. מה זה? זה הסתר עמוק עמוק לאורות האלוקים. כל הסיפורים, כל האותיות של התורה, זה הכל אורות עליונים אדירים. האור הזה זה האור הגנוס. כתוב בספרים הקדושים, זה הרבה מקורות, לא עכשיו הזמן להאריך. הקדוש ברוך הוא גנז את האור, איפה הוא גנז אותו? גנז אותו בתורה. לכן כל הצדיקים, יש להם את האור הגנוז גם היום. ככה כתוב, גנז אותו מפני הרשעים, אבל השאיר אותו גלוי לצדיקים. והצדיקים שרואים דברים, רואים את זה דרך התורה. דרך התורה. את הכל. נחזור לעניין של החנוכה. כלומר, נרות החנוכה הם מרמזים וקשורים לאותם 36 שעות של האור הגנוז. המהר"ל כתב ספר שלם על חנוכה, נקרא נר מצווה. והוא כותב שם ככה, למה זה דווקא בקפה? למה דווקא בקפה? נו, תגידו, בקפה נגמר הניצחון, קנו קפה וכדומה. כל דבר יש לו תמונה חיצונית, אבל יש לו סיבה פנימית, כמו שהתבהר באריכות. לא ניכנס לכל הקטע, זה ארוך, זה בספר נר מצווה חלק ב'. ראוי היה שיהיה בקפה בכסלב, שאז האור יוצא, כי בקפה באלול נברא האור בעולם. העולם נברא בקפה באלול. א' בתשרי, שאנחנו עושים ראש השנה, זה היה יום שישי כבר. קפה, כבב, כבזין, כבחת, כתת. למד שזה א'. אז בקפה אלול נברא האור. זה היום הראשון והיום הראי אור. כי העולם נברא באחד בתשרי. ובו נברא אדם. אז זה אומר שישה ימים לפני כן נברא האור. קפה אלול. עלינו אפוא לספור מאז, הוא מסביר את זה בעריכות, למה הוא מגיע לחשבון הזה. אם האור נברא, אז השיא שלו זה קפה כסלב. מקפה אלול עד קפה תשרי חודש אחד, עד קפה חשבן חודש שני, עד קפה כסלב חודש שלישי. וכאן הוא מסביר למה לפי דעתו זה נקרא נקודת האור הגבוהה ביותר במשך השנה. והיה הנס כל שמונה כאשר אותו זמן הוא מיוחד להתחלת האור. כלומר, התחלת אור של אותו אור ראשון שנברא, זה חייב להיות דווקא בקפה וכסלף. ונסביר מה העניין, קצת. כתוב בגמרא, חושך זו יוון, שחשיך עיניהם של ישראל. שמציאות של יוון זה אנטי של תורה. זאת המציאות של יוון. כל המציאות של יוון זה חומר. כל המציאות של יוון זה גשמיות. כל המציאות של יוון זה הנאות ועולם הזה ותענוגות. כוח ויופי, זה הכל. התרבות היוונית כולה חיצונית. תרבות פלסטית. של ציורים, של פסלים, של מוזיקות, של הצגות, של הכל. זה חושך, זה הפך של האור. כלומר, מחשיך את הגילוי האלוקי. יוצר אור ובורא חושך. הצד השני של התזה, של כוחות הרע. של מיצוי החושך עד תכליתו. עם ישראל תפקידו להאיר את העולם. איך? בעזרת התורה. אורייתא וקודשא בריך הוא וישראל חד. תפקיד שלהם אור. התפקיד כביכול שיוון לקחה על עצמה, היא לקחה אותו מתוך חופשית, זה להחשיך את העולם. החשיכה עיניהם של ישראל. והלך לאט, הלך קשה, אבל בסוף הצליחו. ואפילו לתוך בית המקדש שהוא אור האורות, אורו של עולם, הכנסו פסל. והצליחו למלא את ארץ ישראל באווירה של מתירנות. אצטדיונים, תיאטרונים, באצטדיונים אגב, הכל היה בעירום, כל המשחקים, ככה זה היה בתרבות יוון, הכל, הפקר.
כל הדברים כולם. הצליחו לרסק את הכל. הייתה צריכה לבוא פוערה אלוקית אדירה. מתי היא באה? איך היא באה? היא לא באה לבד. מתי שהחשמונאים מסרו נפשם על קדושת השם? ג' עבירות יערג ועל יעבור. בודדים היו, אבל נחושים היו. הצליחו. התורה היא אור. ארון הקודש הוא אור. קודש הקודשים. הלוחות נמצאות איפה? בתוך ארון. אומר מהר"ל, המילה ארון באה משורש אור. א' ר' ו'. לכן נקרא ארון מלשון אור, שהתורה היא אור. והיא השמינית, ומשם בא הנס של שמונה נרות חנוכה. הטבע, יש בו גילוי אלוקי. אבל הוא גילוי תחת מספר 7, ברמה מסוימת של 7. וכן זה עולם הטבע, דיברנו. כל עולם הטבע הוא גילוי כבודו יתברך. והמבין רואה את זה בעוצמה של 7 בצורה מדהימה. השמיים מספרים כבוד קהל, מה שידע מגיד הרקיע, יום יום ויומר, הכל. השמש, הירח, תראו ברמב"ם איך בן אדם מגיע לאהבת השם, שמסתגל באותם בירועים גדולים ועצומים, מיד הוא מתמלא אהבה, אומר הרמב"ם. אבל מה עושים? לפעמים בן אדם הוא נהיה קצת עיוור, הוא כבר לא רואה, קצת עמום, צריך אור יותר חזק. זה 8, חלות את המספר ל8. ניסים זה תחת המספר 8. טבע, תזכרו, זה 7. נס זה מעל הטבע, לכן זה 8. 8 ימי החנוכה זה לא מקרה של 8. הלא אם הקדוש ברוך הוא עשה נס ונשאר קד אחד קטן, קטן קטן שהספיק ליום אחד, לא יכל לעשות שישארו 8 קדים, או קד קצת יותר גדול, כמה שמן כבר צריך באמת, היפלא מהשם דבר? לא, הוא המכוון. הוא המכוון להראות שעכשיו עם ישראל קיבל שפע מהעולם של 8. העולם של 8 הוא עולם עליון יותר, וממילא הוא קודל להערה גדולה יותר. העולם של 7 הוא מואר באור של השמש והירח, האור הטבעי של יום רביעי. העולם של 8 הוא מואר מהאור הגנוס. הוא מואר מאור הרבה יותר גבוה. זה צריך לשעת חירום. לשעת חירום, שחושך יחסי ארץ. יש מה שקוראים ערפל, יש סכנה של תאונות, אומרים כולם ידליקו אורות. יום רגיל נוסעים רגיל, באמצע היום ידליקו אורות, יש סמוק, יש חושך, יש ערפל, כולם. יוון הצליחה ליצור את החושך הזה, שאנשים חשבו שהעולם מקרה, שהעולם מתפתח מקרה. אמרתי פעם שזה למעשה המילה יוון. שימו לב טוב איך המילה יוון, קו קטן, קו יותר גדול, קו ארוך, בעברית פשוטה אבולוציה, הכל התפתח לבד, זה יוון. ומה אומרת תורת ישראל? אותו דבר, אבל יש לפני זה צדיק, ציון. יש צדיק אחרי זה יוד ואבנון, הכל התפתח מבורא עולם, ביום הראשון אור, ביום השני מים, הכל רצונו התברך, שום דבר לבד. צדיק זה נקרא צדיק יסוד עולם. צדיק יסוד עולם זה כדוי לבורא יתברך. הכל משם בא. הוא היה עובד ויום. הוא אלוקינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, זה הכל. זה היה המאבק. והחושך הצליח. המספר 7 נהיה חשוך. על ידי אותם חכמים גדולים, אריסטו וחבריו. על ידי אותן תאוות גדולות שהצליחו להחדיר פנימה אל תוך עם ישראל. היה צריך לבוא אור אחר, אור מהמספר 8. לכן הקדוש הוא סיבב, אבל זה רק אחרי שמסרו נפשם. כתוב בספרים הקדושים, פשוט כבר אין לי זמן להאריך הרבה,
אם בן אדם רוצה שיהיה לו נס, הוא צריך לשנות את הטבע שלו. אם בן אדם משנה את הטבע שלו, זה נס. כי הטבע של בן אדם הוא ככה, אני נולדתי, וזה האופי שלי, וזה הגוף שלי, וזה הנשמה שלי, וזה אני, תקבל אותי כמו שאני. נכון. אבל הנה האדם אומר, הגרא אהובה במה שלמעשיב בית, לא בא לעולם אלא לשנות את טבעו. סוד ירידת הנפש לגוף, לשנות אותו. אומר השפת אמת, מתי שבן אדם הוא משנה את הטבע של עצמו, את התכונות שלו, את המידות שלו, למעשה בהגדרה מתמטית זה נס, כי נס זה שינוי הטבע. אם בן אדם משנה את הטבע שלו, את הכוחות שלו, את הרצונות שלו, הוא מאלץ כביכול את הקדוש ברוך הוא להשתמש איתו מידה כנגד מידה, לשנות את הטבע גם ולעשות לו ניסים. אם בן אדם רוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה לו ניסים, הוא צריך לשבור את הטבע שלו. הוא מעלה את הקדוש ברוך הוא לשבור גם את הטבע של הבריאה, כלומר הוא מעלה אותו לליגה 8, מספר 8. אם האדם מתנהג בשבע, הוא עושה מצוות, הכל, אבל זהו, ככה אני. לא חייב שלא לא מקיים את המצוות, חייב. מצב שלו. אז גם איתו מתנהגים בדרכי הטבע, אין לו ניסים. אברהם זכה להגיע למספר 8, לאותו נס של שינוי הטבע, כי כל המציאות של אברהם הייתה שינוי הטבע. מי כבשן האש ועד לבן אדם בן 99 שרץ לחפש ערבים שיכולות לו. זה טבעי, זה לא טבעי. אז הקדוש הוא גם איתו צריך להתנהג בעולם אחר. אומר השפת אמת, מתי שבן אדם התנהג ככה, הקדוש הוא נהג איתו. יוסף מבואר שם. זכה לאותו נס. למה? כי יוסף שבר את יצרו. אכן מבחינת צדיק. יסוד, מבחינת יסוד. וינוס! אומרים חז"ל, הים ראה בינוס, מה ראה? ראה אונו של יוסף, מה זה קשור? אם יוסף שיבר את הטבע שלו, אז הים גם צריך לשבור את הטבע שלו. זאת המציאות. עם ישראל היה צריך באותה תקופה לשבור, הרי כל העולם כמו היוונים, כולם נהנים, כל העולם ככה, ואנחנו נהיה שונים מכולם. מה רע בזה? כל העולם עושים ספורטים, עושים הכל, עם ישראל לא עושה את זה אף פעם. כל העולם משחקים כדורגל, זה לא משחק חדש, תדעו לכם, עצרו את זה כבר בעתיקות לפני 3,000 ו-4,000 שנים, זה כדורים. תפתחו את האנציקלופדיה, תראו. בכל הארכיאולוגיה מצאו את זה, חוץ מעם ישראל. חוץ מעם ישראל. כי עם ישראל עם רוחני. הוא לא עם גשמי. הם הצליחו להוריד את עם ישראל לתחתית, אל שאול תחתית. להוריד אותם, לחושך. אז אחר שהחשמונאים מסרו נפשם, זכו ונעשה להם נס מהמעיין של השמונה. לכן זה שמונת הימים. לכן זה אור הגנוז. אור הגנוז הוא סילק כבר את כל החשיכה. אבל קודם כל, צריך להגיע לזה. לכן זה בקודש הקודשים. למה? כי הבחינה הזו של קודש, של בית המקדש, היא מקום שמעל לזמן, היא מקום שמעל לטבע, כי אתם יודעים, בבית המקדש נעשו 10 ניסים, כלומר מקום, עומדים צפופים, משתחווים מרווחים וכדומה. זה עולם אחר לגמרי. נסכם איפה הדברים. כשיש חושך, הקדוש ברוך הוא צריך לעשות ניסים. כי גודל החשיכה, גודל ההערה המתבקשת. כשיש הערה, נעשים ניסים. לא שנעשים ניסים, יותר. במצרים הייתה חשיכה עצומה ממתת שערי תומה. היה צריך אור אדיר מיות כיווקי. לאבות הקדושים לא היה צריך, היו מאמינים, בני מאמינים, אברהם, יצחק ויעקב, הם המרכבה. היו צריכים ניסים? לתוך הטבע. אבל כשעם ישראל ירד להם תת שערי תומה, היו צריכים אור משם יות כיווקי. שמי הוויה לא נדעתי, אתה תעשה. קיבלו. פתאום מגיעים עכשיו על יד הים. במצרים רודף אחריהם, והם שוב חוזרים לבעלה. לבעלה, מה נעשה? נמות? אמלי הם גברים במצרים לקחתנו?
אבל חייבים להביא את העם למצב של והאמינו העם בשם ומשה עבדו. חייבים לרומם אותם. צריכים עכשיו אור פי חמש. אור עצום. גילוי עצום. גילוי שהוא יביא לרעת השפחה על הים. הגילוי הזה הוא נצרך שיבקע הים. הים צריך שיבקע שכל העולם כולו, כולל יתרו, יבינו שהשם אלוקים אינו מלבדו, של מידה כנגד מידה. במים חטאו, במים נידונו. צריך גילוי. גילוי עצום. התוצאה הנלווית ששפחה רואה מה שרואה. אותו חושך היה בדיוק בתקופת יוון. הגיעו עד שאול תחתית. כמעט ולא נשאר יהודי אחד בעל אמונה תמימה ושלמה. בודדים בודדים בכפרים, בערים כבר לא היה אף אחד. היה צריך שוב גילוי עצום. גילוי שיביא לרנסנס, לתחייה, לשיקום מחודש של עם ישראל. אור חדש בציון תאיר. זה שוב חזר למספר 8, לעולם של 8. מאותו עולם הגיע אור הגנוז. אור גנוז שתיאר את האוויר כולו. שכל הרישה כולה כי עשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. אותה ממשלת יוון, אותה ממשלת זדון, אותה ממשלת טומאה, האור הזה חיסל אותה, חיטה ותיאר את השטח. זה הפירוש המציאות של ניסים. והאור הזה חוזר בכל שנה. בכל שנה בעזרת השם, והשנה זה עוד יותר קדושת שבת וקדושת חנוכה, מתמזגים זה בזה, בראשון ובאחרון. אורות גדולים ונהדרים. אבל כדי לקבל אותם, כמו שהסביר לנו רבי משה חיים לוצאתו בדרך השם, צריך האדם להכין את עצמו. פתח פיך ומלאו. צריך האדם להכין את עצמו. צריך האדם להתכונן. ואז הוא יכול לקבל אור והערה לכל השנה כולה.